העניינים. טוב, ניתן לאנשים להצטרף. תגיד בינתיים שלום, תום. תראה איזה נוף יפה היום. הנוף פה לא פה. כן. זה לא. זאת הארץ שלנו, ואנחנו מפסידים אותה מיום ליום, לצערי הרב. אבל לאט לאט, אנחנו נחכה פה שאנשים יצטרפו. הנה, לאט לאט. אהלן חברים, מה קורה? הנה, אפשר להתחיל, יש מספיק אנשים. אז אני מתן, אני נמצא כאן עם תום. שלום, שלום. מה המצב חבר'ה? אנחנו נמצאים בצומת גיטאי אביסר. תראו את הצומת, אנחנו נמצאים ליד הכניסה לאריאל, קדומים, באמצע השומרון, ותראו מה הקימו כאן באמצע החיים. תספר קצת לאנשים. אנחנו נמצאים פה בצומת גיטאי אביסר. צומת גיטאי אביסר, מי שזוכר, לפני לא הרבה זמן, לדעתי שנה, אולי שנתיים כבר, לא יותר, סליחה, זה 4 שנים, אני חושב היה ממש לאחרונה. היה פה למעלה פיגוע שבו נרצח הרב איתמר בן גל, מי שזוכר. זה ממש כאן, פה, למעלה. פה. לפני חודשיים היה פה, אני חושב אפילו בתחנה הספציפית הזאת, היה מחבל שהגיע עם סכין, לשמחתנו לא הצליח. וחיילים פה חיסלו אותו ברוך השם. אבל עכשיו אתם יכולים לראות מה קורה פה. בואו תסתכלו. אז היה, חברים. באמצע היום הקימו פה שוק. הדבר הזה פשוט לא יאמן. אנחנו כאן על צומת, אוקיי, שוב, אני אעצור שנייה. יש פה צומת מרכזי, עוברים פה בדרך לאריאל, זה כביש 5. זה כביש אחד המרכזיים במדינת ישראל. אחד הצמתים שלו פה, הקימו פה שוק ענק. כל הקומפלקס הזה, פסיק ממנו לא חוקי, בסדר? עשו פה לאט לאט התגבש, אתם רואים עוד מבנה, עוד זה ועוד זה. מסביב לכל המכוניות, כל הרכבים שפה חונים. זה בעצם פועלים שהולכים לעבוד פה באריאל בברקן מסביב, מכנים את האוטו, בערב מגיעים, חוזרים ומחכה להם שוק שפתחו תושבים מסביב, כדי בעצם לנצל עובד חוזר ביום עבודה עם כסף ומוציא אותו פה על השוק, אוקיי? והדבר הזה לא מוסדר בשום צורה, פשוט יושב פה על הציר הראשי, על הצומת, חונה פה, כל הדברים האלה חונים בין הרכבים. יש כאן זבל בכמויות שאתם לא תאמינו, וריחות וכל... עוד שנייה נלך שם מעבר, יש פי 100 יותר ערימות זבל. תנסו בבית שלכם להקים באמצע הרחוב, ונראה מה יעשו. שוק. להקים שוק באמצע הרחוב. תקימו שוק עד הצומת ברעננה. תקימו לצומת השרון, תקימו שם שוק. תזרקו את הזבל. תראו בכיף, תזרקו כן, זבל. כן, תראו את התינופת הזאת, פשוט גועל נפש. ושריפות, אני רואה שגם עושים פה שריפות ומנגלים. תראו את הכל. עכשיו תראו, לא רק זה, פה למעלה עוד שנייה נעשה את הסיבוב דרך השוק, נראה. אתה יודע מה, בוא נתקדם, בוא נעבור. מיכאל, למי זה מפריע? תראה, איך מפסידים את המדינה? לא מפסידים? למי זה מפריע? גם לך... לא, יש שואל שאלות. לא, אני רוצה לענות. אני אומר, איך מפסידים את המדינה? לא מפסידים את המדינה אחי ביום אחד, מפסידים את המדינה בעוד יום ועוד יום ועוד יום שבו לא עושים כלום, שבו אומרים למי זה מפריע, בטח שזה מפריע כי זה שטח של מדינת ישראל. הנה עכשיו אנחנו מסתובבים בשוק. הנה ממש כמו מחנה יהודה, תראו מה זה, תותים, זה, תראו איזה שוק, בוטנים, גרביים אפילו, גרביים, באמת שאני צריך. בטוח זול פה. בוקסרים, במבות. יש פה הכל. איפה המדינה? איפה רשות האכיפה? לא ברור. רק שיהיה ברור, שוק זה אחלה דבר. זה יפה ונעים וכיף וקונים בשוק, כולנו קונים בשוק. תסתכל, נסתכל פה מאחור. הנה, תראו את הניקיון, תראו איך נקי פה. תראו מה זה. למה צריך להיות ככה במקום ציבורי על צומת ראשית? עכשיו בוא תסתכל מה שרציתי להראות, מי נמצא פה למעלה. הנה, תראו את האבסורד הכי גדול. זה הדבר שהכי מרתיח בסיפור. פה, הנה, לשאלה, שאלו מה זה מפריע. כן, עכשיו בוא תסתכל. מיכאל דהן, שאלת למה זה מפריע? קודם כל תסתכל על הרצפה. תראו. תראו מה זה. קודם כל תסתכל, תראה את הזווית הזאת, תראה את כל השוליים שמתחת לצומת הזאת.
כל זבן. זה נערם. עוד שנה, שנתיים, מה יהיה? לאיזה גובה זה יגיע? לאיזה גובה החירייה הזאת תגיע? על צומת בכביש 5, זה אחד. עכשיו, הדבר הכי חשוב. אנחנו נמצאים בצומת גיטאי אביסר, ליד קדומים. באמצע השומרון, חבר'ה, ליד אריאל, צומת גיטאי אביסר, היו פה מלא פיגועים בשנים האחרונות, ואנחנו נמצאים פה בשוק חדש שפתחו. הדבר הכי חשוב. תראה להם את המצלמה, את החיילים הנה, פה בהם. זה בלתי יאמן הדבר הזה, תראו. תסתכל, שני חיילים פה, יש פה קצינה ויש פה חייל, עומדים ושומרים פה כל היום גם בשעות הלילה, ופה מאחוריהם, על הגב שלהם, לא רק שהם צריכים להגן על הכביש ועל על היהודים שעומדים פה בתחנה, ולהיזהר מפיגועי ירי, דקירה, דריסה, ואני לא יודע מה, צריכים גם להסתכל אחורה. כי המנהל האזרחי, החבורה של ה... הפסים האלה שמחפשים כל פחון שיהודי שם, נתנו לשוק הזה להתנהל, בלי אישורים, בלי שום דבר. נהיה פה עשרות ומאות אנשים כל יום, ומי יעצור את המחבל שפה יטפס מאחורה ויגיע לחיים? תום, יונה שואל, יונה שואל אם יש לזה אישורים. אז יש לזה אישורים? מצחיק מאוד. לא רק שאין פה אישורים, גם ראש המועצה פה פנה. ופנה, וכולם פונים, וכולם יודעים, והיה פה אפילו פעם הפגנה, כנראה שצריך עוד, אז אנחנו נעשה עוד. וביקשו לפנות המפגע הזה, גם מפגע תברואתי, גם לא חוקי, גם מסכן את החיילים, שום דבר לא עזר, המנהל האזרחי לא מתעדף את זה, לא מעניין אותו. העיקר שיהיה פה, ולמה, אגב, מה הסיבה? הסיבה היא, כמו שסיפרתי לך קודם, כי הם רוצים שלפועל הערבי שבא לעבוד בברקן או באריאל, יהיה הכי נעים שיש. מה הכי נעים? לא שיהיה לו שוק. שחכה לו ליד האוטו. מי לא רוצה שוק ליד האוטו? אני רוצה שאני חונה, הולך לעבודה. אני רוצה שוק. אז בוא, אתה, מתן, תפתח לי שוק. תן לי, אני רוצה שחוזר מיום עבודה, שיהיה לי שוק. עכשיו הציעו לנו שלושה שקלים לבקבוק מים. מטורף, אחלה מחיר. גם אני רוצה בקבוק מים בשלושה שקלים. איך אני איתך? תפתח לי שוק בצומת רעננה. בוא נראה אם תבוא המדינה ולא תיתן לי קנס של 2,000 שקל, תעיף אותי גם להליך פלילי. ותשלח אותי לבתי משפט, אבל פה... יש פה כמה שאלות. הכל מותר. רגע, רק להגיד, מצחיק אותי על המתנחלים ומותר להם פריבילגים וזה פה, הכל מותר, הם יכולים לעשות... המערב הפרוע. רוצים. תקשיב, לפני חודש, היה פה פיגוע לפני חודש. איפה המחט, איפה המפקד של החיילים האלה, שיושב לו במשרד המוזג שלו כנראה, איפה אתה שולח אותם לשמור פה בעמדה? אתה שולח אותם לשמור פה בעמדה שמאחורה יכול להתחבא פה המחבל הבא, אתה יושב במשרד שלך, פשוט לא להאמין. אני עובר פה כמעט כל יום, לא מאמין למה שאני רואה. כן, שאלות. חברים, בואו נענה לכמה שאלות. אז שאלו פה א', מה זה מפריע לנו? תראו, כמו שאמרתי, מדינה לא מפסידים ביום אחד ולא בקרב אחד. מדינה מפסידים במלחמה מתמשכת. לצערי, בשומרון, אנחנו לא נלחמים, זאת אומרת, אנחנו כן. אבל המנהל האזרחי, הגוף שאמון על הטיפול באזור הזה, פשוט לא עושה כלום. עכשיו, מה תום אמר, ואני ממש מסכים, ממש מאחורינו, 20 מטר מאחורינו נמצא חייל, אם אתם מסתכלים טוב על העמדה, תראו שאפשר להיכנס מאחורה להפתיע אותו בלי שום בעיה. עכשיו זה לא, פה זה לא פתח תקווה. יש פה כמעט כל שבוע שבועיים פיגוע. את המנהרה תראו הזאת. את המנהרה הזאת, תראו. אתה לא יכול לצאת... בוא, תראה להם, תראה להם. וואי, זה באמת, תראו, זה עזה פה. אי אפשר לצאת מפה ולעבור. תראו את המנהרה, חברים. לעלות למעלה, לטפס. פשוט הפקרות. אני אומר, מה זה מפריע? יש פה כל כך הרבה הפרעות. קודם כל, אכיפה בררנית, שוויון בפני החוק, שכל הזמן מבלבלים לנו את המוח. איזה שוויון? אם אני אפתח, אני אוציא את הפוז אחד מהכיס ואני אמכור אותו, יביאו לי דוח על רוכלות, הליך פלילי על פלישה, סיכון ציר, סיכון של זבל. תראו את הזבל, תראו את הזבל המטורף הזה, תראו את כמות הזבל, זה פשוט לא יאמן. זה משפט, זה הכל פה זרוק על המשפט. פתאום, איפה ארגוני השמאל? איפה ארגוני השמאל, ארגוני איכות הסביבה? בואו לפה, בואו, תגידו לי איפה הזיהום הסביבתי. איפה הזיהום הסביבתי? איפה כל הפעילות? איפה כל הארגונים האלה שמשקיעים את המיליונים, אמנסטי וכל הספלים האלה? איפה אומר, לחייל ששומר יש גם עיניים בגב? מה זה ההפקרות הזאת? זהו, אין לו עיניים בגב כנראה. הם אוכלים ארוחת צהריים, עכשיו הוא אוכל בתוך העמדה, הוא צריך לאכול עם חמגשית בתוך העמדה, והוא צריך להסתכל תוך כדי קדימה שלא יהיה פיגוע דריסה, לא פיגוע ירי, לא סכין, והסתכל גם אחורה, שהוא יטפס לו מישהו פה מהסוחרים, או מישהו שינצל פה את המצב ויצא מזה אוטו ויטפס אליו. שאלו אם פנינו למשטרה. פנינו למשטרה? פנינו למנהל האזרחי? כל הגורמים פנו. אני אומר, ראש המועצה פה פנה. כולם יודעים על זה. המנהל האזרחי פה מעלים עין ואומר שזה לא מתועדף, ויום אחד יטפלו בזה.
כל חרטה, תסתכלו את הכמויות, הנה עכשיו מגיעים עוד, ירדו מהאוטובוס, בוא תסתכל. תראו, הנה. תראו את ה... אתם שומעים את הרעש, כן, אתם שומעים עכשיו את הרעש, פתאום יש פה עמולה, למה יש פה עמולה? כי הגיעו לקוחות חדשים, הגיעו המון פועלים עכשיו לבוא ולקנות, תראו, זה לא יאמן מה שהולך כאן, פשוט לא יאמן. זה לא יאמן. תסביר מה קורה פה, הגיע אוטובוס, אוטובוס של חברת אפיקים, דרך אגב, זה אוטובוס שמסיע ישראלים ופלסטינים ביחד, ערבים, יהודה ושומרון ביחד, גם מסכן את הישראלים וגם על זה לא מדברים וזה קורה כל יום. והוריד פועלים. עכשיו, פועלים האלה חוזרים יום עבודה, יש להם כסף להוציא, אז השוק נהיה פעיל. בואו נמכור להם כמה שיותר, וזה יתרחב, יהיו פה עוד דוכנים, כי זה תופס, יש פה מיליון פועלים שעוברים. למדינה לא אכפת, הזבל פה נערם, החיילים פה צריכים להסתכל. עכשיו, דיברנו עם החייל. פשוט לא יאמן, תראו את החייל, תראו איך הוא, תראו איפה הוא נמצא. יבוא מחבל, מזל שיש גדר טייל, אני בטוח שזה יפריע למחבל, מזל. אנחנו דיברנו פה עם החיילים, שאלנו את התאודים, זה יתפנה מתי שהוא אומר אני מקווה. מה יש לעשות חוץ מלקוות? כי המפקד שלו, זה שולח אותו לעמדה. אני בתור מפקד, לא יודע מה איתכם, בתור מפקד בצהל בגזרה הזאת, הייתי מודיע למינהל, אם אתם לא מפנים את זה, אני מביא שלושה רכבים צבאיים מהבסיס שלי, עולה פה על הכל, מנקה את השטח, כדי שלחייל שלי לא יהיה סיכון מיותר. אבל... כל הזמן אומרים, מה מפריע לכם? מפריע לנו, קודם כל, חשבתי שאיכות הסביבה זה ערך חשוב. אם איכות הסביבה זה ערך חשוב, איך זה קורה? איפה המינהל האזרחי? עכשיו יש לי שאלה, תום, אתה, איפה אתה גר, תום? אני גר בעלי זהב. אם אתה יכול לעשות דבר כזה באמצע הרחוב? אני לא יכול לעשות את זה אצלי ביישוב. בכמה אתה מוכר לי בקבוק מים ביישוב? אם אני אצא פה ואני אלך בטח לצומת ולמקום באמצע המדינה ואני אפתח פה איזה דוכן קטן עם שולחן, אנחנו לפני חודש בירושלים פתחתי שולחן מתקפל וקיבלתי דוח מעיריית ירושלים על חסימת דרך. על מה אנחנו מדברים בכלל? אנחנו מטורפים, יש כאן אוכלוסייה שמותר להכל. בוא נראה להם את ההוא ששם הציד פה עכשיו מדורה. בוא נראה להם את המדורה. תאמין, כאילו לא מספיק, אז עכשיו יש גם מציתים פה אש, הכל פה יכול להישרף, יש פה אשפה בכמויות מטורפות, יש פה כל כך הרבה זבל. שאלתם לגבי לוחיות רישוי, כל המכוניות פה זה לוחיות רישוי ירוקות של פלסטינים, אין כאן ישראלים, פשוט לא יאמן לראות את הדבר הזה. לא יאמן, הנה יש פה גם אש. אולי נקנה שווארמה, מה אתה אומר? אני פה לא נראה לי, אני לא בטוח מי מפקח פה תברואתית על ה... יש פה גם שיפודים אם אתם רואים, יש פה ריח טוב האמת, של אוכל. ככה זה נראה בשוק. לא יודע מה איתך, אני פה לא נראה לי, לא נראה לי קברים כדאי. גם עניין של כשרות וזה, תראו, זה הפך להיות פה ציר, נוסעים פה, פשוט לא יאמן, אנחנו עוברים פה, גם חניון, במקום להסדיר את המקום. תזיז שוב מכל מה שקורה פה לחייל בעמדה עם הגב אלינו, עכשיו, אני עושה לכם עכשיו זום, כדי שתבינו בדיוק איך זה עובד, תסתכלו עכשיו רגע, תראו, כאן נמצא השוק, ממש פה. שוק עם עשרות דוכנים ובשר וירקות וגרביים ובוקסרים וכאן נמצא חייל. עכשיו תגידו לי, אם אתם ערבי שרוצה לעשות פיגוע, מה תעשו? ואז אחרי זה יהיה תחקיר ויגידו החייל לא יגיב כמו שצריך. מי ששם את החייל הזה הוא הפושע, מי ששם את החייל במקום הזה ומפקיר אותו ככה, זאת הבעיה. כל זה בגלל שלא רוצים להרוס בנייה בלתי חוקית של פלסטינים. עכשיו, כמה פעמים אנחנו שומעים ביום על אלימות מתנחלים, על מאחזים, אנחנו שומעים את זה כל היום, נכון? מה אומרים לנו? זה לא חוקי, זה לא חוקי. צריך שוויון בפני החוק, זה לא חוקי. בוא, כמות הדברים פה שהיא לא חוקית, מדבר על השתלטות על אדמות, בניית בתים בלתי חוקי, אפשר לראות את זה גם מפה, את כל הבתים האלה בכפרים למעלה שהם כולם בלתי חוקי. ומעלים כאלה, שוק שהוא לא חוקי. מזבלה לא חוקית, מחצבות בלתי חוקיות. תראו את כמויות הזבל, זה כאילו באמצע חיריה, זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. לא להאמין שזה נמצא על כביש 5, לא בכביש 4, 28, כביש 5 של מדינת ישראל שחוצה את כל השומרון. כואב לי על החייל הזה. אגב, המועצה האזורית של השומרון נמצאת פה למעלה. זה המוקד של אזור יהודה ושומרון, אריאל זה 2 מטר. עכשיו יש לי שאלה, לצורך העניין אנחנו עשינו גם לייב על פרצות בגדר ליד ראש העין. כאן זה אזור שמפה יכול, לא צריך הרבה, בן אדם אחד שיבוא לפה עם 5 אבנים יכול לעצור את כל הכביש, הוא יכול להקים פה חסם אבנים, הוא יכול לזרוק בקבוקי תבערה, הוא סוגר את הסיפור. חד משמעית, יכול
לפעול באבנים, בקבוקי תבערה, יכול לעשות פה פיגוע. עוד פעם, אמרתי, לפני חודש פה בדיוק בתחנה הזאת, היה ניסיון פיגוע, במזל, החיילים לא נפגעו, וצריכו לחסל אותו, חיילת. לא נעים לי להגיד, אני עומד 100 מטר מהחייל, הוא פעם אחת לא הסתכל אחורה, אוהב אותו, חולה עליך אחי, אתה תותח? לא, לא יכול, איך אתה תותח? כן, פה, תגיד. אבל מי ששם אותך פה לא מבין עניין, בגלל שאתה לא יכול להגן על עצמך מפה. איך הוא יכול? גם אם הוא יכול, בחיילים תותחים, למה הוא צריך עוד זירה? למה הוא צריך עוד גזרה? למה הוא צריך לטפל פה בהפקרות הזאת של המינהל האזרחי שלא מפנה פה את המעל הזה? זהו, מה יש להגיד? זה המצב. חברים, רוצים לשאול עוד שאלות? אנחנו נראה לכם עוד קצת את השוק, נצא לקראת היציאה, בינתיים מוזמנים לשאול שאלות. לאדון מוחמד יסין, אדוני, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אם אתה לא יודע את זה, תתעדכן בקוראן, גם בספר שלך זה כתוב. אתה רוצה לציין רגיל? תראו את הזבל, תראו מה הולך פה. תראו מה הולך פה. כן, אני גם שואל איפה המשרד לאיכות הסביבה, גם אני שואל את השאלה הזאת. זאת שאלה שגם אני שואל. והנה גם המנהרה, הכל פה נראה כמו באמצע עזה. איפה תמר זנדברג, איפה המפקד המחת, איפה המנהל? חברים, תשאלו שאלות, תשאלו שאלות, אנחנו עונים עכשיו, אנחנו לקראת היציאה, אנחנו עונים לשאלות. אתה רוצה לצלם רגיל, אז תעצור. לא, לא, בסדר, יש לנו פה צילום טוב, חברים, רק שתדעו, אנחנו נלך על הדבר הזה בכל הכוח. אנחנו מתעסקים הרבה בנושא של פרצות בגדר, של המינהל האזרחי, וגם בזה אנחנו נעסוק. ואתם מוזמנים לשאול שאלות. פשוט לא יאמן הדבר הזה. אין, זה שוק חדש במדינת ישראל. תראו את הכרובית, וואו, תראו את הממתקים, איזה יופי. ראית את זה? תראה, את המתוקים. אחלה דברים. וואלה, נראה יפה, קורסונים. מדהים, איזה יופי. וגם אתה, אנחנו... אזרחים ישראלים צריכים להרגיש זרות וחשש באמצע שטח ישראל, זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. תראו איזה בלגן הולך פה. אין פה גורמי אכיפה, אין פה כלום, זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. פשוט לא יאמן. הלאה. וואלה, נראה טוב. נראה טוב. נראה טוב. פשוט לא יאמן הדבר הזה. פשוט לא יאמן הדבר הזה. תסתכלו מה זה, תראו. תראו, תראו מה זה. נכון, אם זה היה חרדים, עזבו חרדים, אם זה היה ישראלי שבונה באופן בלתי חוקי. מה אמרו? יש עבודה? למי? הוא אומר, רוצה להרים את זה, מה? אתה אמרו, לא, אני לא מאמין. לא, הוא כל הכסוף, הוא בסוף. וואלה, העלה את אותך אתמול שם. אותי? איך ראית אותי? תגיד לי. אותי לא ראית פה. כמה זמן? 5 שנים? 5 שנים זה כבר פה ולא עושים כלום, הנה. אבל זה, זה מה זה? זה האדמה שלי. הנה, מספרים לנו, זה האדמה שלך. כן, זה הזיתים, כל שלי. הכל של אללה. הכל שלו. לא שלך ולא שלי, הכל שלו. בשביל מי זה? הכל שלו. הפלאפון משהו אצלי. זה פלאפון שלי. גם זה האדמה שלי. אבל איך הגעת לטלפון הזה? איך הגעת לטלפון הזה? איך אתה נגעת? קנית אותו בכסף, קנית את האדמה הזאת? כן, בכסף. ממי קנית את האדמה הזאת? זה מישהו. מאבא שלו. ממי? מאבא שלו? זה לא אבא שלי. זה מאבא, אבא, אבא שלו. אבא, כן? באיזה שנה? תגיד לך שאבא שלך יש לו בית? כן. כן? אם אבא שלך יגיד, אני עוד זמן. ההורים שלי נמצאים ההורים שלי נמצאים על האדמה הזאת 2,000 שנה לפני שאבא שלך הגיע לכאן. אתה יודע את זה? בכלל לא באתם לבוא. זה האדמה שלנו. זה לא מיליון שנה. מיליון שנה. כמה יש לך באדמה, אתה אומר? אלפי שנים, אלפי שנים, אלפי שנים, אלפי שנים, עוד לפני שהיה את הדת שלך בכלל אני הייתי פה. אבל עם ישראל קיים 3,500 שנה, אבל עם ישראל קיים 3,500 שנה. אין מה שקוראים לו מדינת ישראל בכלל, ככה בקוראן. מה הקשר אבל, מה הקשר תגיד לי, מה הקשר, מה הקשר? תגיד לי, בקוראן לא כתוב על משה רבנו? לא כתוב על אברהם? לא כתוב על יצחק? יש, אבל... מה יש? אני הבן שלו. אני הבן שלו, מה אתה אומר? אין לך מדינה בכלל. אתה יודע מה אין בקוראן? אין אל קודס בקוראן, ואתה יודע את זה. אל תגיד לי שלא. היית במסר, היית בקוראן. ואיפה אתה היית? ואיפה אתה היית? אתה היית פה? אני הייתי פה, וההורים שלי היו פה, וסבא שלי היה פה, כולנו היו פה, ואנחנו גם נשאר פה. יאללה, סלמתק. יאללה יאללה, ראיתם את העניינים, הבנתם מה הולך פה, שוק בלתי חוקי,
כאילו אנחנו... הוא אמר משהו מדהים. לא, הוא אמר משהו, המינהל... המינהל היה פה, בוא נגיד. כן. הוא אמר, מה, המינהל רוצים, המינהל רוצים. ברור שהם היו פה. אבל חברים, שמעתם מה הוא אמר? אני חושב שהוא מדבר בצורה מאוד מאוד ברורה. הוא לא מתבלבל, הוא אומר זאת האדמה שלי ושל אבא שלי ואתם בכלל לא הייתם כאן ואין עם ישראל והכל חרטה ואנחנו פה מיליון שנה. אז מי שמספר לעצמו, אני כל הזמן אומר, מי שמספר לעצמו סיפורים שזה רק שוק וזה רק זכויות אדם ורק דו קיום, הכל חרטה חברים, זה סכסוך לאומי. יש כאן סכסוך לאומי, תבינו את זה, יש כאן סכסוך בין שני לאומים, לאום אחד רוצה להישאר כאן ולחיות בשלום וביטחון, והצד השני רוצה לגרש אותנו מכאן ולהעיף אותנו מכאן. תבינו את זה, אין מה לעשות, זאת המציאות. יפית, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. אנחנו גם בתנועת אם תרצו, שנינו בוגרי צבא, בוגרי שירות קרבי. זה העם שלנו, זאת המדינה שלנו, זאת האדמה שלנו, ואנחנו לא מבקשים אישור מאף אחד בחיים בשביל ללכת על האדמה שלנו. ואני אומר לכם שוב, אתם רואים את השוק הזה, אנחנו לא נוותר על הדבר הזה. אנחנו נפעל בנושא הזה ולא נאפשר שזה יישאר הבושה וחרפה הזאת. עכשיו עם כל הכבוד, מתעסקים פה, כל יום יש פה דיון כל יום יש דיון בכנסת, אתם קולטים את זה? אלימות מתנחלים, מאחזים בלתי חוקיים. היה פעם אחת דיון בכנסת על הבושה וחרפה הזאת? פעם אחת היה פה דיון על זה? בא לי איזה ערבי אומר לי, מיליון שנה אנחנו כאן, אדוני, זאת האדמה שלנו, אנחנו נשאר כאן ולא נזוז מכאן. אני אומר לך, אני אומר את זה תמיד, אני גם מתווכח איתם, אין לי שום בעיה, ולנצח אותם בוויכוחים זה קל. הם לא הבעיה שלנו, הבעיה שלנו זה המדינה, הרשויות של המדינה שפשוט קורסות אחת אחרי השנייה. לא רק קורסות, הן גם עוזרות להם. הן עוזרות להם להיות פה, הרי הוא אמר לנו, המינהל, למה המינהל אמר שיפנה המינהל, ובמקביל הוא אומר זה כבר 5 שנים פה. תסתכלו, רק תסתכלו, תראה להם, בוא נעלה רגע למעלה, נראה להם את ה... זה פשוט לא יאמן, זה תחנה קבועה שאליה מגיעים. פשוט לא יאמן הדבר הזה. כן, מחכים להם פה, כי כל זה מתנקז לפה. זה כמו שתלך ל... לא יודע, לך לציר מרקד, תעשה על עזריאלי שוק. בוא נעשה שוק, אתה יודע מה? הנה, נתת לי רעיון, נראה לי נעשה שם מלא כסף. זה כמו לעשות שוק בעזריאלי בדיוק בצומת. פשוט לא יאמן. כי שם יש התנקזות של מלא אנשים. עכשיו תסתכלו, עובר עכשיו מולנו חייל, כל אחד פה בכל רגע נתון, הרי חייל הוא מזוהה, יש עליו מדים, אפשר לראות בו, אפשר לפגוע בו בלי שום בעיה, זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. איזו הפקרות מבישה. מדינת ישראל מאבדת את הריבונות על שטחי C, ובמה מתעסקים? בשטויות. מתעסקים בשטויות. מייחלים שיפה מהשוק הזה, כדי שיהיה יותר ביטחון. הגיע הזמן. הגיע הזמן. יש צורך ואפשר להיכנס, במיטב ידיעתי אני יכול להסתובב פה כמה שאני רוצה. מה זה מיגון? זה אמצע מדינת ישראל, איזה מיגון אני צריך פה? מה זה עדיף? אין לו צריכים להיות פה. סליחה? אני לא צריך מיגון, אני הולך באמצע השומרון. לא, לא, אני לא צריך חיכות. להשתלט על האדמה הזאת באופן בלתי חוקי זה החיכות. נראה לי שאת לא מבינה את התפקיד שלך עד הסוף. תראי, בסוף חייב להיות חיכות ש... ללכת פה זה לא חיכוך. בדיוק. כן. אתם רואים את המסעית הזאת? אתם רואים את הזבל ליד המסעית? נראה לכם הגיוני? נראה לכם הגיוני? מה הולך פה? מה זה? זה שוק מחנה יהודה באמצע השומרון. בושה וחרפה. בושה וחרפה הדבר הזה. עכשיו עוד באים ואומרים לנו שאנחנו עושים פה פרובוקציה ואנחנו מנסים לייצר חיכוך. חברים, תקשיבו טוב. אנחנו נעקוב אחרי הנושא הזה. לא נוותר עד שהשוק הבלתי חוקי הזה ייהרס. תודה רבה, שתפו, תגיבו. אנחנו איתכם, אתם איתנו, נמשיך. תודה רבה. תום, מילים לסיום? למה אתה עושה חיכוך? למה אתה עושה בלגן? למה אתה עושה חיכוך? למה אתה עושה חיכוך? תקשיב את המצב, בגלל... בושה וחרפה. אני רק... בוא נסכם את זה. אתה רואה כמה מהר במקום שהוא על הצומת, בכביש 5, כמה מהר באים, ככה זה עובד בכל המדינה. ואני לא יצאתי אליהם, כי הם לא מבינים עוד כלום.
אבל כמה מהר הופכים אותך מזה שאתה... רק להגיד שבא לפה עכשיו קצינה, אנחנו לא נגדה, אבל היא אומרת לנו למה אתם עושים חיכוך. אנחנו עושים חיכוך כשאנחנו הולכים בשומרון, זה מטורף! לא, עכשיו השוק הזה אפשרו אותו, והקימו אותו ובנו אותו, ואז כשאתה בא לתוך השוק, הוא הולך למה אתה בא, תבין? כאילו גם עושים משהו לא חוקי, שלא אמור להיות, ואז כשהוא כבר קיים, אם אתה מגיע, אז גם אתה אשם, כאילו, לא משנה מה תעשה. אז אמרתי, תקשיבי, מה שאת צריכה לעשות, במקום להגיד לי מה לעשות, להעיף אותה מפה, שלך, בדיוק. ותודי לו, אני... ישמע, אני לא שולח את החיילים שלי לפה עד שאתה מעיף את המעל הזה ומסכנים לי את הביטחון ואני אדאג שכל אזרח פה יעבור איפה שבא לו כי זאת זכותי למה אני אזרח סוג ב' אריאל, אני רק רוצה להגיד לאריאל משפט יוסי דגן עושה הרבה מאוד למען השומרון ולבוא ולהאשים אותו בזה זה בושה וחרפה אין לו שום קשר לזה בסוף הוא לא גוף אכיפה המנהל האזרחי אחראי על הבושה וחרפה הזאת עכשיו תבין, אנחנו פה 10 דקות מגיעה לפה קצינה בכירה ואומרת לנו אתם מנסים לייצר חיכוך אל תסתובבו בשוק מה זה מזכיר לי דרך אגב תום? מה זה מזכיר לי? שאומרים לחברי כנסת ושייח' ג'ראח אתם עושים פרובוקציה פשוט בלתי נתפס זה אותו דבר כמו בהר הבית בלתי נתפס בהר הבית, בשמעון הצדיק בכביש 5, כל מקום שיהודים באים עכשיו גם לא היה כלום, דיברנו איתם בצחוקים והכל היה סבבה אבל עדיין החיילים יבואו ויגידו לך לא, אתה, אל תתחכך, היא לא תגיד להם תזוזו מפה כי זה שוק לא חוקי תבוא אליה יהודים כי זה כבר נטמע בנו ואנחנו לא נקבל את זה ואנחנו נעשה רעש אנחנו נעשה הרבה רעש, חברים אנחנו נעשה הרבה רעש לא ניתן למקום הזה לעמוד על תילו תשתפו, אנחנו גם נביא לפה חברי כנסת נביא לפה אנשים כדי שהדבר הזה ייעצר ולסיום אני רוצה להגיד לכם דבר כזה יהודי שנמצא על אדמת ארץ ישראל עושה את הדבר הכי טבעי בעולם זה לא חיכוך ולא נעליים תזכרו את זה תמיד שיהיה לכם שבת שלום להתראות, תודה